נולדתי בבולגריה לפני 25 שנה. ביום הולדתי ה-24 הגעתי לבקר את סבתא שלי בעיר פלובדיב, העיר בה נולדתי. עליתי לעליית הגג שפעם היה משרד של סבא פטר. אור נכנס דרך החלון, חשף עננה של אבק שעלתה משולחן הסרטוט שלו. לסבא היה מקום מסתור, שם שמר דברים יקרים לליבו. זה היה חור בקיר מאחורי שידה, שם מצאתי קופסה שהכילה סרטי 8 מילימטר, ואת המפה שאותה חקר כל חייו. אילנה יוחסין של משפחתי. מסתבר שלמישהו נוסף במשפחה היה צורך לתעד. סבא פטר רצה ללמוד צילום, אך אמו מריה לא אפשרה לו, ועמדה על כך שיהיה מהנדס. בולגריה של אמצע שנות ה-50 הייתה קומוניסטית, ואפשרה רק לבעלי מקצועות יוקרתיים, כמהנדס למשל, לצאת מחוץ לתחומיה, לצורך עבודה. כך שתשוקות שונות ומשונות כצילום למשל, נאלצו להידחק הצידה. היה לה תיק שכולם נהגו לכנות אוניית ההפתעות. כשהיא הייתה רואה חור בבגד של אחד הילדים, היא הייתה מיד מוציאה מהאונייה מחט וחוט, ולא סתם חוט, אלא חוט תואם. וכשסתם התחשק לה לפנק את הנכדים, היה לה כל מה שילד קטן חפץ בו. יש להניח שלא היית מבקש מספיק בנימוס, הייתה גם שולפת משם ארנב. מיד כשסבא פטר סיים את לימודיו, התעקשה אמו מריה שיתחיל מיד בבניית בית. היא רצתה יותר מכל שיהיה לו ביטחון כלכלי, ובית להקים בו משפחה. וסבא החליט לבנות אותו לבד, אבן על אבן. וכמו שפרויד טען שבנים מחפשים אישה שתהיה דומה לאמם, כך גם סבא פטר מצא לו אישה, גם בשם מריה. למרות התקופה בה הם חיו, דעותיה היו משוחררות, והתעקשה לצאת ולעבוד. ובחרה במקצוע הנחשב למכובד ביותר לנשים באותה תקופה. אחות בבית חולים. היא השתמשה בידיה המרפאות כדי להראות את אהבתה לסובבים אותה. היא זאת שילדה את אחותי התאומה ואותי, ודאגה לאורך כל חיינו לרפא כל כאב שחשנו. פעם בשנה הם היו לוקחים את שתי הבנות שלהם, סטפקה, אמא שלי, וקטיה דודתי, לחופשה בוורנה. אמא שנאה את הבגד ים שלה. הוא היה מבד בצבע אדום עם נקודות לבנות. היא הרגישה כמו פטריה. היא רצתה את הבגד ים החדש שעשוי מבד לייקרה. אך רק מי שהיה מקושר יכל להשיג אותו. אמנם לסבא פטר היו קשרים כאלה, אך הוא סירב לנצל את מעמדו. וכשסבתא מריה כעסה עליו על כך, הוא אמר לה, מה שאי אפשר להשיג בחנויות, אל תקני. סבא תיעד כל הזמן. כשכל המשפחה בילתה, הילדים שיחקו להם, גדלו והתפתחו, סבא עמד בצד והתבונן בהם דרך העדשה. והפעמים היחידות שהוא עזב את המצלמה, היה בשביל שמישהו אחר יתעד אותו עם ילדיו.
לסבא פטר ולסבתא מריה היו 2 ילדים, כאשר החליטה מריה לאמץ ילד נוסף, בן של חבריהם הטובים ביותר, שנהרגו בתאונת דרכים מיד לאחר שנולד. הוא היה ילד בעייתי וסירב ללמוד, אך לסבתא שלי הייתה אין סוף סבלנות בטיפול בו. כשהיה בגיל ההתבגרות, סבתא הרגישה שזה הזמן לספר לו את האמת על הוריו. הוא סירב להאמין והיה בטוח שמנסים להעניש אותו. עד היום, סבתא מסרבת לדבר על זה, והוא עדיין לא באמת יודע מי הם הוריו הביולוגיים. ב-1980 אמי סטפקה הכירה את אבי באוניברסיטה בברית המועצות. שם למדה שפות, ואבי למד אדריכלות. ואז נולדנו, סופי ואני, מריה השלישית. מאז ומתמיד עברה במשפחתי המסורת לקרוא לילדים על שם הסבים והסבתות, מתוך ההנחה שעם השם עוברות גם התכונות של אותו האדם. אני מסתכלת על הסרטים המצולמים והדברים הכתובים שסבא שלי השאיר אחריו, ומנסה להבין מה עומד מאחורי אותו שם. אני מדמיינת מה היה קורה אילו אחותי הייתה מקבלת את השם מריה ולא אני. האם אני הייתי מתעסקת ברפואה? כמה שונה הייתי ואיזה בן אדם הייתי הופכת להיות? אני רוצה לחשוב ולהאמין שמשהו מהדומיננטיות, מהעצמאות ומהאהבה שאפיין אותן, עבר גם אליי. הודות לתיעוד של סבא שלי, ניתנה לי ההזדמנות להציץ אחורה בזמן, ולהכיר את העבר שלי, מאיפה באתי ומה השם שלי נתן לי. הוא המשיך בבניית הבית כל חייו, אך הוא נפטר בתוכו כשהוא כמעט גמור, והשאיר בתוכו לא רק זיכרון, אלא תיעוד שלו ושל כל מה שאהב.